אני אומר, הנימוס, הלו, אתה שומע? כן. אני אומר, הנימוס מחייב אותי לבקש ממך להקליט את השיחות שלך כדי שתדע. תראה, אין שום סיבה שלא תעשה את זה. בסדר. ואני אומר יותר מזה. כן. אם יש לך איזה דברים שאתה לא בטוח בהם לגמרי, יש לכם יש לך דעה ואתה מעוניין לדעת מה אני חושב על כך, אתה חופשי לעשות את זה ושום בעיה. The path to hope slide is living life's gate. Are you coming? שלום פרופסור גוטמן, שנה טובה. שנה טובה. זה אופר. כן, אני מכיר את קולך. אוקיי, יופי. מה נשמע? בסדר, ואיך אתה מתקדם עם הקחי כתיבה? מאוד. אתה מלמד אותי בלי שאתה יודע שאתה מלמד אותי. כן, אתה יודע, אני לא צריך ללמד אותך. אותי, אמרתי לך, מעניינת. הנקודה של החיבור החברתי, זה מה שמעניין אותי. החיבור הוא בלתי רגיל, כן. והחיבור הוא גם כזה שהוא מיועד לא להם כחיבור, אלא לחברה. נכון. כן. נכון, זה מה שמרתק אותי, שהיה פעם... שהיה פעם דבר כזה, היום לא רואים את זה. נכון. The path to hope slide is living life's gate. Are you coming? Are you coming? The path to hope flight is leaving life's gate. Are you coming? The path to hope slide is leaving life's gate. Are you coming? The path to hope slide is leaving life's gate. Are you coming?
היה מקרה שהגיעה חברה בודדה. Path to Hope flight is leaving Life's Gate. Are you coming? זה יפה שמצאת את זה. אני לא. The Path to Hope flight is leaving Life's Gate.